הולכים חיילים לעזה, מה צריך לעשות שם? לכבוש אותו. זה מקום הכי מסוכן. צריך ללבוש, תחת את הקורון. שוכן שום על המטה, וצריך ללחום. זה כל הברידו, נכון? יש לנו הברידו, מה זה? זה לא מלון פה. מלון חמש כוכבים, כן, תפרים לזה. אתה צריך לעבוד, זה הברידו. אבל זה משתלם, יש, אם הוא ימנות ממשכורת מאוד מאוד גבוה, אז כולם רצים לנצח את זה, אפילו בסיכון. אני רואה שמאוד כאן לעבוד במקום סקונר, כי יש משכורת מאוד מאוד גבוה. $100,000 לחודש, כולם רצים, כן? לא מסתכלים על סיכון, לא מסתכלים על כלום. אבל כשבורך ישלח פה נשמה, זאת אומרת שהוא כן מתאים. כשבורך לא ישלח פה, לא ישלח פה אנשים עם תפקידים שהם לא יכולים לבצע. לא ישלח מחיילים בלי נשק, לא? אבל נכון שזה עבוד קשה, נכון, אבל זה משתלם. אני מדבר לנפש הפעם. מצד האמת, תכלס כל הבריאה, להמשיך, יחיק שבריך שכנתה, להמשיך לקוס פה, למטה, להמשיך גיל ועצמס, משיה לא עושה לווי, לתכלס כל הבריאה. מאדם מסתכל על התמונה הכללית, אדם מסתכל על עצמו, חושן, יכול, אדם נברא בשביל זה, אתה כבר ברא את כל הבריאה בשביל שיהיה דיר בתחתוינו. בשביל זה אנחנו נקם. יש לכיתתו ירמוד יפה שם בבריאה. נימני וגומרי, שמה? מה המסכונה לשום מגמור בערב, מה המסכונה? נימני וגומרי, שמה? שטוב לו שלא נברו. אבל תראה בו מבורת נפלא. טוב לוי, של האדם הוא טוב לוי, אבל של הקבוש ברוך הזה כן, תורך נברו, כי זה צריך לסגבונה. אבל בסוף של דובר, גם על אדם משתלם. עוד אדם מסתכל ככה, אבל זה לא, זה קושה, זה קל. בשביל זה אנחנו פה. יש הרבה כוחות. מי שזכה לאור אקסידס, הוא ידע שיש לו כוחות.